את הגוני המצוי אנחנו פוגשים לראשונה מונח על גבו. הוא נראה קטן ולא מזיק, אך אל תיתנו לחזות הזו להטעות אתכם. הוא יכול להיות אכזרי, אכזרי מאוד. גורל הילדים בחדר צפוי להיות כגורלו של הסוס המסכן. זה המיטה שלו. מעכשיו. את קוף האדם הטמבל מצאנו מתרוצץ ענה וענה במימי הצלולים של ממטרה. לחיה זו יש מוח קטן במיוחד, והיא אינה דוברת שום שפה. היצור פשוט מסתובב לו הלוך וחזור בלי לדעת מה בעצם הוא רוצה. קוף האדם הטמבל הזה מתנהל הרוב על הארבע. כאשר הוא מתעייף הוא עובר לזחילה. הוא אינו מסוכן אלא לעצמו. ראו מפגש מעניין בין הקוף הטמבל לגוני האכזרי. המפגש מתחיל כמשחק, אך בסיומו קוף האדם הטמבל שכוב על צידו בלא יכולת לזוז. דוב הסתיו המצוי מצויד בשתי בליטות צהובות באזור הכתפיים. המדענים עוד מתווכחים ביניהם מה יש בתוך הבליטות, אבל אף אחד לא יודע. מישהו אפילו הציע לשאול את הסתיו בעצמו, אבל הסתיו רק עונה בשירים. יכול להיות שיש שם קרנף ארנף. מפלצת ההרחבה היא המפחידה מכולן. יש לה שש זרועות והיא שואגת שאגות שאפילו הצלם שלנו לא יכול לעמוד בהן.